שלום לכם גולשי COL, אנחנו נמצאים עם חבר הכנסת יוני שטבון. שלום יוני. שלום, שלום. ראיתי אותך בכפר חב"ד בהקפות, היית מאוד שמח, מאוד מחובר לריקודים. זו פעם ראשונה שלך שם? האמת, זו פעם ראשונה שאני בהקפות שניות בכפר חב"ד. וחשבתי, אירוע קטן, שמעתי ברדיו, אנשים מגיעים, פתאום נכנסתי, ראיתי המוני בית ישראל. אחד הדברים היפים שהיו, שראית אנשים ששמים את הכיפה בכניסה להקפות. אנשים חרדים, דתיים לאומיים, ומבחינתי זה חב"ד האמיתית, שיודעת לחבר את עם ישראל. התחושה הראשונה שיצאתי משם, מעבר לשמחת התורה האמיתית שהייתה שם, סוף כל סוף מישהו שמחבר את עם ישראל סביב התורה בצורה אמיתית. בטוח חייב להיות לך שורשים חב"דים או משהו חב"די, אחרת לא היית מתחבר ככה בקלות. מה, הכרת את חב"ד עוד לפני כן? פגשת בהם באיזשהו מקום? תראה, הזיכרון הראשון שלי, יותר נכון, שנשאר לי הכי עמוק, זה קודם כל תמונה של הרבי בחדר שלי. גדלתי בנתניה. דוד שלי, הרב יעקב ביטון, הרב של סרסל של חב"ד, שליח חב"ד מסור ונפשו ומאודו. הביא לי את התמונה הזאת, לדעתי שהייתי בן 6, ולדעתי עד גיל 17-18 שהתגייסתי ואז עזבתי, ככה לא הייתי בחדר כמעט, התמונה של הרבי הייתה שם. יש בזה משהו, שהזיכרון הזה שתמיד יש לך ברקע, את חב"ד ברקע ואת הרבי בפרט, זה עושה משהו. וחוץ מזה, בפן המשפחתי, כמו שאמרתי, האחים במרוקו, אני הבנתי בדיעבד שהרבי שלח בזמנו כבר שליחים למרוקו, לצפון אפריקה, הרבה מהמשפחה שלי חב"דניקים, ובתור ילד הייתי כמובן בצבאות השם, איפה יכולתי להיות בקייטנות, בהתחלה לפחות. יפה. אתה נראה לי היחידי מהמפלגה שלך שהצביע נגד חוק הגיוס. מה בעצם הביא אותך להכיר בכוח הזה של עולם הישיבות? אתה התבטאת גם לא מזמן שאתה חושב שעולם הישיבות זה עמוד השדרה של החברה הישראלית. תראה, אני לא מרגיש שהצבעתי יחידי. כשעמדתי על דוכן הכנסת, הרגשתי שאני מדבר עם עם ישראל. וכל מי שעוקב מה שקורה בחברה הישראלית, במדינת ישראל וכל העולם כולו, אם זה ציונות דתית, חרדים, חב"ד, הכל, יש היום, עם ישראל רוצה יותר רוח, יותר תורה, יותר זהות בצורה הכי ברורה שיש. ומה שחשתי שם, באותו מעמד שם, בבימת הכנסת, בנאום שנאמתי, שהדיון פה כבר לא היה גיוס. הרי אף אחד לא יכול להגיד לי מה זה צבא, אני הייתי שנים בצבא, נהרגו לי חיילים, הייתי בכל החזיתות. יש לך גם צל"ש מלבנון השנייה, נכון? כן, מהקרב בבינג'בל וכו'. מה שזיהיתי שם, הבעיה שם זה לא היה באמת הדיון על הגיוס, אלא היה ניגוח בעולם התורה. בציבור החרדי בפרט, אבל בעולם התורה. ושאתה מזהה שפה עם ישראל, שכל כך רוצה תורה, פתאום מגיעים חבורה של אנשים, חלקם אנשים מצוינים, חלקם אנשים פחות, לא משנה אבל הדיון הפך להיות פן יש עתיד שרוצים לנגח את עולם התורה, ואת כל מה שקשור לדבר הזה, אני אמרתי פה עצור, וצריך להגיד את הדברים בצורה ברורה. מבחינתי ההצבעה היא פחות חשובה יותר מהנאום שלי, שדיברתי על אהבת ישראל. אנשים אומרים הפוך, אני אומר דווקא הפוך, ואהבת לרעך כמוך, זה לאחד את עם ישראל סביב התורה. שיש תורה, שיש ערכים, הציבור מתאחד. ראינו את זה בהקפות שניות בחב"ד, אני רואה את זה בכל מקום שאני מסתובב. והישיבות שאמרתי שהם עמוד השדרה, אני מתכוון לכך באמת. יש הרבה דברים חשובים, יש צבא חזק, יש כלכלה חזקה, יש לנו מדינה, יש פוליטיקה. ברוך השם יש לנו כנסת ישראל, אבל בסוף, אם אין רוח, הכל יכול למות. אבל בוא נהיה ריאליים, אתה חושב שיש דרך לגשר בין הקוטביות הזאת שיש היום בחברה הישראלית? בכל זאת, זאת אומרת, יש מין ציפייה כזאת, יש מין רוח כזאת כמו שאתה אומר באמת, שמצפה ליותר מסורת ורוצה לקבל יותר את הביחד ואת ההכללה הזאת של אנחנו אחים וזה, אבל עדיין יש איזושהי סוג של רתיעה, ואומרים לציבור החרדי, תתגייסו, בואו נגייס אתכם בכוח, כי אם לא, אתם לא חלק מהחברה הישראלית. קודם כל, התשובה היא פשוטה, ההקפות השניות שדיברנו עליהן בהתחלה, עם התשובה שאפשר לעשות את זה. עובדה שאנשים הרגישו נוח להיות חרדים, דתיים, לאומיים וחילונים באותה נקודת זמן. מה שכן קורה, ופה אני מסכים איתך, בקואליציה האחרונה, שמורכבת בצורה לא נורמלית, מיש עתיד, 19 מנדטים, עם 6 מנדטים של מפלגת התנועה, יחד עם שרים בליכוד שהולכים לכיוון לא בריא, משכים את הדיון הפוליטי ממקום סדר יום יהודי, אני קורא לזה, לסדר יום אזרחי. האם מדינת ישראל היא מדינה יהודית, או מדינת כל אזרחיה? מה הכוונה? אתה יכול בצרפת, להרים את דגל צרפת, להשאיר את ההמנון הצרפתי ולהרגיש אזרח צרפת, לא משנה אם אתה יהודי, מוסלמי או כל דבר אחר. יש מגמות היום בחברה הישראלית שרוצים ללכת לשם. אני טוען, והביטוי של הדברים שראינו בשנה וחצי האחרון של הקדנציה, זה התקפה של חוקי דת ומדינה. שים שני את חוק הגיוס בצד. קח את הקיצוץ בעולם הישיבות. קח את סוגיית הפגיעה ברבנות הראשית לישראל, סוגיית הגיור, חוק הגיור, שעומד לפתחנו עכשיו.
אני מרגיש שמתחיל להתפכח. זאת אומרת, הציבור, יחד עם נבחרי הציבור, מתחילים להוביל שפה יש מגמה, ואת המגמה צריך לעצור. הרבה פעמים בדיונים בוועדת הכנסת, מביאים לי חוק, אומרים לי, מה, הסעיף הזה בסדר, הסעיף הזה אחר. אני אומר, צריך לעצור את המגמה. קודם כל תעצור את המגמה. להתחיל לדבר חיובי על התורה ועל עם ישראל. אני כן מצפה, ואחד הדברים שאני כן עושה, זה שזכות הרכב הקואליציה חייב להשתנות. זאת אומרת, ברגע שנחזור לממד הטבעי שלנו, הכוונה, ליכוד, בית יהודי, ישראל ביתנו יחד עם מפלגות החרדיות, זה המודל הנכון. אגב, לארץ ישראל זה המודל הנכון, לתורת ישראל ולכל הסוגיות החברתיות. מדברים על מעמד הביניים כל הזמן. הלו, מה קרה? יש אנשים שמרוויחים 5,000 שקל, 4,000 שקל בחודש, והמקרר שלהם ריק. הם לא עם ישראל. כל הדברים האלה יכולים להשתנות. אני מאוד אופטימי. כמה שאני נלחם ואני נאבק, אני אופטימי כי אני יודע שהעם נמצא שם. ומנהיגות לוקחת את העם ומביאה אותו למקום הנכון, כי יש מאמינים בכוחות של העם. זה אומר בגדול שהקונספט הזה של מפלגות מרכז קרס בעצם? אני חושב שדווקא מפלגות שמציבות ערכים לאורך זמן אלה שמחזיקות. הרי תראה, בדיון, גם בתוכנו, בבית היהודי, בכל מקום אחר, יש דיון אמיתי. אם אתה רוצה להביא עוד קהלים, בסדר? להביא קהלים חדשים. האם אני צריך להנמיך את המסרים שלי כדי להביא קהלים נוספים, לדוגמה, הציבור רוסי, אפילו את הדרוזים מדברים עכשיו, או לחילופין, אתה אומר, אני דווקא, השמירה שלי לעולם ערכים לאורך זמן, היא זאת שמביאה אנשים. אתה אירחת בחג הסוכות האחרון, ראיתי משפחות שכולות. ואתה יודע, יש גם מחאה חברתית שעכשיו רוצה להתעורר בגלל המילקי. ואני רואה בזה סוג של באמת קוטביות קצת מוזרה, כי אם אתה מחובר לארץ ואתה רואה באמת את האנשים האלה, את המשפחות השכולות האלה שאיבדו את יקיריהם בהגנה על הארץ, ומצד שני אתה רואה מין איזה מחאה, לא יודע אם מוזרה, כי בסך הכל באמת כולם רוצים לחיות בכבוד, אבל בגלל איזה גביע מילקי, אנשים מדברים פה על להגר מהארץ. איך זה מסתדר לך בראש, כל הסיפור? קודם כל חייבים לקחת פרופורציות. המחאת המילקי זה רובד של אליטה מסוים, שמשחק המשחק התקשורתי, המשחק הציבורי, יודע לעבוד נכון אגב, ומשדר מסר, כאילו עם החברה הישראלית, מה שמעניין אותה זה מילקי. אתה יודע, מישהו מתעורר בבוקר, מה שמעניין אותה עכשיו זה המחיר המילקי. קודם כל אני חושב, כמו שפתחנו בהתחלה, חייבים להתעסק ביוקר המחיה, במחירי הדיור, זה סוגיות הכרחיות בכל מקום בעולם, ובפרט במדינת ישראל, מדינת העם היהודי. אבל להפוך את זה לדגל, ולהגיד שבגלל זה אני הולך לברלין, צריך לזכור שההורים שלך, ההורים שלי, הסיים, חלמו בכלל שיהיה פה מדינה. חלמו שהעם לחיות פה בארץ ישראל, ואנשים חיו פה בתקופות, בשנות ה-50, לא צריך לחזור לזה אם הם מביאים מים וקרח. אף אחד לא דיבר על לטוס לברלין. אסור לאבד פרופורציות, ונחזור חזרה לנקודה הראשיתית. כשאני אירחתי את המשפחות השכולות, אתה רואה משפחות מצוק איתן, מה זה? לפני כמה שבועות, פעם ראשונה יצאו מהבית, פתאום מתחילים לרקוד ושמחת בחגיך. אתה רואה אנשים שבוכים ומתרגשים מסוכה, שהבן שלהם נהרג בפיגוע טרור בשנות ה-2000, בתשס"ב. אתה מבין שהעם הרבה יותר גדול. השאלה היא שאלת המנהיגות. מנהיגות היא צריכה לבטא את הכוחות שנמצאים בעם, זה תפיסתי, והעם חזק והעם גדול. אנחנו אופטימיים בקטע הזה לחלוטין. זאת אומרת, המכנה משותף הוא גדול יותר ורחב יותר. כן, עכשיו, לגבי מכנה משותף, יש כאלה אומרים שמכנה משותף זה להתחבק כל היום. אתה יודע, להתחבק עם יאיר לפיד זה מכנה משותף. אני אומר לא, תמצא את המכנה המשותף הערכי, תמצא את הערך שמחבר בינינו, ואז אנשים מתאחדים. הראיה הכי גדולה שיש, עם יאיר לפיד התחבקנו, אבל לא היה מכנה משותף ערכי, העסק מתפרק. לעומת זאת, כשאתה מדבר על תורה, כשאתה מדבר על רוח, כשאתה מביא חג הסוכות משפחות שכולות, דתיים וחילונים, יש שם גם חרדים וציונות דתית, הכל היה שם. יש מכנה משותף ערכי, אנשים מגיעים. אפרופו יאיר לפיד, אתה מזהה אצלו שינוי בצורת הגישה שלו? הרי אתה יודע, בהתחלה הוא בא עם רוח מאוד לוחמנית ועם מה שנקרא אוויר בכנפיים, ועכשיו הוא מה שנקרא נראה לי יותר ריאלי קצת. תראה, יאיר לפיד, חייבים להגיד לחברי הכנסת של יש עתיד, סך הכל אחד אנשים טובים. אני בקשר איתם, תראה, אני חבר בוועדת חוץ וביטחון, אנחנו עובדים יחד, הרבה פרויקטים ביחד. הבעיה של יש עתיד היא הרימה דגל של מדינת ישראל לנתק את הדת מהמדינה, וזה מדינת כל אזרחיה. יאיר לפיד הולך עם הקו הזה בדעתי עד הסוף, אבל עכשיו כמו שאמרת הוא מתחיל להיות ריאלי. הוא קולט, א' שהציבור לא אוהב את זה, הראייה שהסקרים הוא יורד במנדטים. דבר שני, שזה לא ריאלי, זה לא הולך. הרים בהתחלה את הדגל של, איך זה קראו לזה, בהתחלה מעמד הביניים, הוא ראה שפתאום צריך לשים מיסים, וזה לא עובד. אחרי זה הוא נכנס בחרדים כדי לייצר קצת קולות, ראה שזה לא עובד. עכשיו יש איזה תקציב, אי אפשר כל הזמן להתנגח. אגב, גם בצוק איתן, ההתבטאויות שלו היו מאוד ימניות, מאוד, זה היה נשמע כאילו... תראה, אני מאמין שבסוף, מי שנמצא בפוליטיקה ורוצה להיות מציאותי,
רואה את המציאות סביבנו, גם הביטחונית, גם את הצורך לעמוד איתן מול האויבים שלנו, אתה לא יכול להיות אחרת, אתה יכול להיות הכי שמאלני שיש, אתה נכנס לכנסת, אתה נפגש עם החומרים, מי שנמצא בחוץ וביטחון, הוא גם יושב בקבינט. הוא רואה את החומרים, הוא מבין שהסביבה שלנו זו שכונה קשה, ומי שרוצה להיות רכרוכי זה לא המקום. וגם יאיר לפיד הבין את זה בצוק איתן. יש סיכוי שנראה אותך יושב על כיסא יושב ראש המפלגה שלך? תראה, אני נכנסתי לפוליטיקה כדי לעשות טוב לעם ישראל, נקודה. אני מתכוון להישאר במקום הזה. אני חושב שפוליטיקה זה מקום חשוב. וגם אלה ששומעים אותי עכשיו פה ברעיון איתך בחב"ד ציור האל, צעירים, אנשים שיש להם כוחות, שיכולים להיכנס לפוליטיקה, שלא יפחדו. אני מאמין בזה באמת. ומי שנכנס לפוליטיקה כדי לצאת, חבל. אני מתכוון להמשיך בעזרת השם. איפה הקדוש ברוך הוא יוביל את זה, אני לא יודע. תודה לך, יוני. תודה רבה.